העסק שלך יכול להיות העסק הכי טוב שיש. השקעת בו את נשמתך, שמת עליו כמויות של כסף, והמוצר הוא מוצר מהמם. באמת שהכל יושב במקום, אבל הכל יושב. שום דבר לא זז. מה זה אומר? שהחנות ריקה ואין לקוחות. ואם הלקוחות כבר נכנסים, הם לא תמיד קונים. למה? כי השקעת בהכל, אבל איפה חסכת? בדבר הכי חשוב של העסק שלך, בשיווק ובסושיאל. אף אחד לא מכיר אותך. הסושיאל הדיגיטלי של היום זה העיתונים של פעם. פעם היית מדפדף בדפי זהב, היום אתה גולל באינסטגרם. ככה יודעים עליך היום. אין דרך אחרת. לחסוך בסושיאל לא משרת אותך ולא את העסק שלך. אז כמה שאתה אוהב את העסק שלך וקשור אליו, אתה יכול להגיד לו ביי ביי. כי אם אתה לא מפרסם אותו ולא משקיע נכון, אין לו עתיד. עכשיו, למה אני אומרת לך את זה? יש לקוחות שמרימים עליי טלפון ומנסים לחסוך, מחיר שלך אולי טיפה יקר, ואני שואלת, מה יקר? הפרסום שלך? ההכנסות שלך? הלקוחות שיגיעו וישלמו כסף בגלל היום צילום הזה? הלקוחות שיבואו בגלל הסרטונים האלה? שלקוחות מתקשרים אליי ואומרים לי, מאיה, זה יקר לי? אני תמיד אומרת להם, לכו, תשבו, תעשו רשימה של סדרי עדיפויות ותחזרו אליי. הם כבר מבינים את התשובה לבד.